מהדרין תכשיטי קדושה, עוד טלית מעוצבת שלנו, הטלית המהודרת ביותר בעולם, מהחוצה מרחלים. זה אלמנט הגב. יש פה נבל יפהפה בקריסטל צבע כסוף. וזו ההתרה, ההתרה של יביע עומר, צבע זהב עם קריסטל כסוף מאוד מאוד מיוחד. כמובן, הטלית שלנו היא מהחוצה מרחלים, כדי שיהיה מותר לברך עליה לכתחילה מדאורייתא. הפתיליות, עבודת יד, הקשירה על ידי האברך שלומד תורה כל יום. ניתן להוסיף בארבעת הכנפות קישוט, יש לנו ממתכות, ויש לנו שיבוץ של קריסטלים, אפשר לעשות נבל בתוך הכנפות, ואפשר לשנות את הצבעים של הקריסטלים. יש לנו מגוון צבעים במלאי. כנסו אלינו מהדרי.co, אנא שתפו את זה, כדי שנגיע למי שאוהב דברים מיוחדים ביותר. תודה.